אהלן, ברוכות הבאות לפיילוט של הנשימה המעגלית. וואו, כל הזמן מתרגשת נורא. אז הנה, הקלטה שנייה, היכרות ותרגול עם הנשימה. בואי תלכי למקום פרטי, שקט, שתוכלי ככה ב10 דקות הקרובות לשכב על הגב בנוח. עכשיו תגיעי רגע למקום הזה ותשכבי על הגב. הניחי את יד ימין על החזה ואת יד שמאל על הבטן. עכשיו תנשמי רגיל לגמרי, כמו שאת נושמת רגיל. בואי נראה רגע איך הנשימה שלך נראית. האם את נושמת רק לבטן? רק לריאות? מה זז שם כשאת נושמת? מה את מרגישה ביד? האם את נושמת שטוח או עמוק? מה קורה שם בעצם בנשימה הזאת שלך? האם היא איטית או מהירה? כשתינוק נולד, נשימתו מלאה. הוא ממלא את הבטן והריאות. עם השנים, ככל שאנחנו עוברות חוויות מעצבות מכל מיני סיבות, עם רגשות עזים שעולים בתוך החוויות האלה, הנשימה משתנה בהתאם. לא סתם אומרים שעוצרים את הנשימה בפחד, או נושמים מהר בחרדה, או בכל מיני מצבים. בעצם אלו דברים שלאורך זמן משפיעים על הנשימה שלנו, ואנחנו בעצם הולכים איתם כל החיים. בנשימה מעגלית אנחנו לומדים איך לנשום עמוק ונכון, כדי שנוכל לנקות יותר טוב את הרעלים בגוף שלנו ולשחרר מתוכו את הטראומות האלה שהצטברו בו. ואז אנחנו בעצם נושמות יחד. אז איך נושמים? תשאירי את הידיים שלך, אחת על החזה ואחת על הבטן. תיקחי אוויר דרך הפה אל תוך הבטן ואל החזה, למלא ממש ממש ולשחרר, להוציא. עכשיו אני ממליצה שתקומי רגע ותלכי לקחת איזה בקבוק או איזה משהו עם פייה גדולה ותשימי את השפתיים שלך סביב הדבר הזה ותראי מה זה, איך זה מרגיש שהפה פתוח בעצם מאוד. כי אנחנו תמיד חושבים שהפה שלנו פתוח, אבל בעצם הוא לא פתוח, הוא פתוח קצת. אז תנסי את זה עם בקבוק שתייה סביב הפה ותראי איך זה מרגיש שזה פתוח יותר גדול, ואז בסשן של הנשימה תהיה לך אפשרות בעצם לנשום עם פה פתוח באמת ולהכניס כמה שיותר חמצן ואוויר לגוף בזמן הנשימה המעגלית. אוקיי, אז עכשיו כשאת במקום שקט, אחרי שראית איך זה מרגיש לנשום בפה פתוח, תלכי ותשכבי עוד פעם בחדר פרטי ונתחיל את הסשן בעצם של הנשימה, של ההתנסות בנשימה. הניחי יד אחת על החזה, יד ימין, יד שמאל על הבטן. פתחי את הפה. מלאי את הבטן ואת החזה. ותנשפי החוצה. חזרי על הפעולה הזאת ללא הפסקות בין נשימה לנשימה. כל הזמן במעגליות להמשיך לנשום. בנשימות הראשונות, בדקות הראשונות, זה מרגיש מאמץ מאוד מאוד גדול. אני יודעת. אני יכולה לומר שזה משתפר עם הזמן, עם האימון של הגוף. הגוף, ככל שהוא מגלה יותר את הקיבולת הנשימתית שלו הגדולה, הוא מרגיש עם זה יותר טוב. וכל הגוף עצמו בעצם מתנקה מרעלים.
תוך כדי הנשימות הגדולות האלו. עוד משהו חשוב, זה שבמשך הסשן עצמו שאנחנו נעשה כל יום, אנחנו בעצם נושמות ככה מתחילות, ואז מגבירות את הקצב. זאת אומרת, זה הולך להיות בקצב נשימות מהיר יחסית. בהתחלה שוב זה מרגיש מאמץ מאוד מאוד גדול. אחרי הסשן השלישי יהיה כבר תרגול יותר טוב לגוף, ואתם תרגישו שיפור מאוד משמעותי ביכולות שלכם לעשות את זה. אני ממליצה עכשיו לקחת כמה דקות ולנשום את הנשימה המעגלית, לעצום עיניים רגע ולהרגיש אותה. בטן, חזה, נשיפה. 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 עכשיו נגביר את הקצב. בטן, חזה, נשיפה. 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 בטן, חזה, נשיפה.
בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. בטן, חזה, נשיפה. ולעצור. תחזירו רגע את הנשימה לדפוס נשימה הרגיל שלכם. איך זה מרגיש לכם? עכשיו עשינו רק 3 דקות של נשימה מעגלית, מהירה. 3 דקות. אנחנו נכנסות לסשן של 20 דקות. הסשן מתחיל בדרך כלל בנשימה איטית, עובר לנשימה מהירה. נשימה מהירה, נשימה מהירה, נשימה מהירה. אני באיזשהו שלב לא ינחה כל הזמן את הבטן, חזה, נשימה. אתן תנשמו לבד, ואני רק אזכיר כל כמה זמן שאתן צריכות להמשיך לנשום, להמשיך להיזכר בכוונה שלכן, להמשיך לשלוח שורשים לאדמה. אני רק כל הזמן אנחה את זה. עכשיו שאתן שוכבות אחרי הנשימה, תנשמו רגיל. תהיו רגע ברגיעה. תרגישו את הגוף. האם הוא מרגיש מחושמל? האם כואב לכן משהו? האם אתן מרגישות כאילו אתן קצת מעל האדמה, מעל המיטה, מעל המזרון, בתעופה כזאת? איזה תחושות מתעוררות שם, פיזיות? תתמקדו רגע בכפות הרגליים. תשלחו שורשים לאדמה. תנשמו רגיל. תרגישו את השורשים בתוך האדמה. את הגוף נרגע בחזרה. תחזרו לכאן ועכשיו. תפקחו עיניים. תחזרו לכאן ועכשיו. תרגישו את עצמכם. תתרגלו את התרגולת הזאת כמה פעמים לפני 1 לאוקטובר. זה מאוד יעזור לכם להגיע לסשן האמיתי של 20 דקות מוכנות. תהי מוכנה. תבואי עם הכוונה הנכונה לשחרור. הקלטה הבאה, מדיטציה ליצירת כוונה. וואו, זה קורה. אני באמת עושה את זה. קדימה, אתן איתי, יש.